אהלן, מה העניינים? אז עברו בערך 6 שעות מאז שפתחנו את החשבון הזה, ואז זה מעניין להתחיל להסתכל מה קורה. אנחנו הוספנו עוד כמה חברים, כמו שאתם רואים פה, הגענו עד ל-174, אבל מה שמעניין פה זה בעצם הכמות של followers. followers בעצם החברים שעוקבים אחרינו, שרואים את הטוויטרים שאנחנו כותבים, הגענו כבר ל-42, ובעצם מה שאנחנו נמשיך לעשות בימים הבאים זה להוסיף חברים, אוקיי? להוסיף חברים, אנחנו נוסיף באיזשהו שלב, אנחנו נהיה עם יותר מדי חברים, אנחנו פשוט נתחיל להוריד את האלו שלא עוקבים אחרינו, אוקיי? אבל מה שיותר מעניין, עד עכשיו הטוויטר שלנו היה מאוד מאוד מכני. אתם בטח אומרים, נו אדריאן, אבל איפה יש לי קצת משחק, נעשה קצת דברים אחרים. אז זה בדיוק מה שאני הולך להתחיל להראות לכם החל מהטוויטר הבא. אנחנו נתחיל לתקשר עם האנשים, אוקיי? המטרה שלנו זה היה בעצם להגיע למצב איפה שהטוויטר שלנו גודל, ועכשיו אנחנו הולכים להתחיל לשחק עם אנשים, לחפש דברים נחמדים, אנשים שאנחנו רוצים אינטראקציות איתם. ומשם אנחנו כבר נראה לאן זה יתפתח, אוקיי? אז נתחיל לראות את זה כבר בווידאו הבא. יאללה, ביי בינתיים חברים.